מה קורה? אתכם הבאים למשחק השלישי והאחרון של סטפנו, בספיישל הקטן הזה שלנו. סטפנו הפעם ישחק נגד זרק, ששמו אימבלולי שאתם מכירים, והוא טוב, והוא ג'י-אם, וכל זה. דבר עוד אחד קטן ששם לי לב קודם, קודם כל אמרתי שאני לא גאה, אני רק רוצה לציין שאין לי בעיה עם הומואים, ממש ממש לא. אם אתם הומואים, תביאו לי כיף, אני לא אחשוב שאתם תדביקו אותי במשהו. ותביאו כיף פשוט, אני אוהב כיפים גם מהומיים, אני אוהב כיפים מכולם. ונעבור למשחק אחרי שקצת אמרתי שטויות, פליי. שלום סטפנו, מה שלומך? אתה זרב, אתה כחול, אתה למטה, פה באנטיגה שיפיארד, ושלום עם בלולי, אתה אדום, אתה גם זה. צד צד שמאל כזה למטה. זיוויזי, וולוטייל מצ'אפ, כמו שכולם אומרים. אמרתי את זה קצת נשי, אבל זה גם בסדר, גם נשים הם אחלה. וכן, בואו נראה מה יקרה לנו במשחק הזה. אם יהיה לנו איזשהו early pool מסחיד, או extend של שני השחקנים שלנו, שבמקרה שולחים את האוברלורדים שלהם לאותו מקום שזה טוב, שניהם אחד לשני ישר לבסיס, זה אחלה בחלה. אנחנו שאם בלולי עושה expansion trick, זה לא expansion trick, זה extractor trick יוסי. וסטפנו לא עושה את השטויות. שיעור, אל תיכסו. וכן, בינתיים אין לנו פעולים, אין לנו דברים. אנחנו רואים שדווקא מה קורה כאן. אם בלוי הוא ממש מאחורה עם העובדים שלו. הוא הולך על 12 פול כנראה. אכן, 12 פול. מספר מעניין לבנות בו פול. אחד הפחות סטנדרטים. ונראה מה יוצא עם זה, כנראה אגרסיביות מוקדמת, אין ספק. אני לא חושב שזה איזשהו בילד אחר שלא שמעתי עליו, אם כן, יהיה מעניין. ושני השחקנים שלנו יודעים איפה היריב שלהם, סטפנו בונה פול ב-15, ליג אז. כנראה חושב על איזשהו אקספן. מהיר. עושה רושם פחות, כאילו, אוקיי, הנה גז, קצת פחות. רק ככה, אני שם לב שהוא תמיד, כמעט תמיד בונה. גז אחרי פול, גם במצ'אפים שהוא רוצה גז יחסית מוקדם. משהו ששווה ללמוד, קצת לדחות את הגז זה משהו שעוזר, אני בטוח. כלכלית, כי איך יותר כסף, יותר לינגים בהתחלה. אבל ספיד זה חשוב. לולי מוביל בקריאת הגז שלו, יל קווין גם הרבה יותר מוקדמת. הוא הולך לגז שני. בבית צ'כיה, הוא מבטל אותו, הוא סתם היה טיפה בסופליים לוק. שוב, אני צריך להשתפר, אבל חבר'ה, אתם תהיו עדים לתהליך הזה שלא אני משתפר. קווין של סטפנו בדרך. שש לינגים ללולי. סטפנו מוריד ישר ראות שוורן. אני אנסה להקפיא את המשחק. להקפיא. ולנסות להבין למה הוא עושה את זה. אוקיי. הוא די עיוור, הוא רואה רק לינגים. אני לא מצליח לחשוב על סיבה. כנראה שזה הבילד שלו פשוט. אז נמשיך. כנראה זה מה שהוא אוהב לעשות בזיווזי. לא, הוא דאג שלו, הוא לא יראה את זה, שזה יפה מאוד. הוא אוסף די הרבה גז ועדיין לא מספיק בדרך, אז הוא כנראה רוצה לעשות לחץ מוקדם עם הראוצ'ים האלה. סוג של איזשהו 7 ראוצ' ראש. בהתחלה היה לו קצת בעיה לעצור את הלינגים האלה, אנחנו נראה איך הוא יעשה את זה, כנראה עם הלינגים והקווין, והנתי מייקרו. והוא יהיה בסדר, מאבד לינג לחינם, כמעט שני גם. לא מקצועי, לא מקצועי, סטפנו בינתיים לולי הולך על לינג בנינג אגרשן כמו שאנחנו רואים, הבנינג בדרך, הספיד שלו בדרך, הבילד הסטנדרטי יותר שאנחנו רואים ב-ZDZ. אמנם אנחנו רואים גם די הרבה בילדים של רואוצ'ים, אבל עדיין זה משהו ש... לפחות אני רואה ש-ZDZ מתחיל מלינג בנינג ואז רק עובר לרואוצ'ים ואז זה כולה עוד דברים. דרון אחד מת לסטפנו, חשוב שהוא לא שמח, לא מרוצה. אבל הראוצ'ים הראשונים שאתם מתחילים לצאת עכשיו הוא יוציא עוד די הרבה, האמת שהוא עדיין לא בונה, הנה הוא בונה אותה. והאמת שעכשיו המצב לא נראה משהו בשביל לולי, לא בקטע של למות, הנה הוא הולך על האקספנשן שלו. אבל אם סטפנו יפעיל לחץ ברגע שנשאר הראוצ'ים יצאו, הוא יהיה במצב טוב מאוד. כמה לינגים לחינם מתים פה, הוא עושה את הוול עם הראוצ'ים המפורסם. בינינגים לא יוכלו לעשות לו נזק כמעט עכשיו, כך שהוא בטוח יחסית, בגלל זה גם אנחנו רואים את אימבלולי לוקח את האקספנשן, כי הוא הבין את זה והוא מוריד את הרואוצ'ורן בעצמו כלכלית. לולי מוביל בשלושה. לא לאורך זמן, עוד שנייה יהיה דיקו. וכן,
סטפנו ממשיך לכרות גז, יש לו כבר די הרבה. עכשיו שיש לו 10 ראוצ'ים, אני חושב, 9. הוא שוקל לעשות קצת אגרסיביות, אני מאמין שאם הוא היה עושה את האגרסיביות עכשיו, הוא היה מנצח, תכלס. אבל הוא בוחר להתרחב, הולך על בטוח. עוד שאני די בטוח שהוא היה פשוט הורג את האריס, הוא כנראה מפחד מאיזשהו סוג של רנביי, לא, הנה הוא הולך להיות אגרסיב עם 6 ראוצ'ים האלה. 6 ראוצ'ים האלה, אני לא חושב שזה יהיה מספיק, לא, הנה לא, לי מתחיל לבנות הראוצ'ים בדיוק הזמן, שחקן גם מצוין, אין מה להגיד. הייתי כבר די הרבה משחקים שלו, שידרתי גם לא מעט אני חושב. יותר מאחד לפחות. או רק אחד. וכן, בסופליי אנחנו עכשיו שווים, הראוצ'ים של לולי יוצאים עוד שנייה, ואנחנו רואים שסטפנו לא הולך להיות אגרסיבי. הוריד אבולושן צ'יימבר, כנראה עוד מעט יתחיל לשרג את ההתקפה לראוצ'ים שלו. מוקדם מאוד ליריב שלו, אין אפילו אבולושן צ'יימבר. זה משהו שכמובן ייתן לו יתרון ענק, וכשהמשחק הזה יגיע לשלבים הטיפה יותר מאוחרים, או לעוד 2 דקות. כרגע יש לו יותר ראוצ'ים מהיריב שלו, 2 יותר, לא ביג דיל יחסית, אבל הוא ממשיך לבנות עוד, וכנראה שהוא יחשוב על לעשות איזושהי אגרסיביות ברגע שהשדרוג שלו ייגמר בינתיים. אנחנו רואים שלא, הוא בא להיות פה אגרסיבי עם המון לינגים ודי הרבה ראוצ'ים. סטפנו עם עוד ראוצ'ים בדרך, הסופליי די שווה, ארמי סופליי עם הדד איבן, אנחנו נראה מה קורה פה. פוזישן לא הכי טוב ללאוי, לא יהיה לו פה סראונד יפה מאוד. סטפן הוא מדביק את הראוצ'ים שלו לקיר, הלינגים מתים לאט לאט, הראוצ'ים של לאוי עושים נזק, אבל אנחנו רואים בסופליי שסטפן הוא מצליח לנצח את הקרב הזה בשני ראוצ'ים דרך, וזה מה שמשנה. כאילו אם לאוי היו עוד שני ראוצ'ים זה יכול להיות שונה מאוד, אבל סך הכל המשחק די שווה עכשיו, רק שלאוי מוביל ב7 עובדים. זה מעניין, סטפנו מתחיל להצמיד, כנראה שלולי עשה איזשהו סיבוב דרונים עכשיו שנתן לו את היתרון, שזה משהו שסטפנו מבין בעצמו שהוא צריך להדביק כלכלית את המשחק, ולכן הוא בונה עוד דרונים, אבל לולי בונה עוד 5. מעניין, מעניין, עוד מעט השדרוג התקפה, הספיד של סטפנו רק עכשיו בדרך, אין מה לעשות, ככה זה כשאתה דוחה גז וצריך ראוצ'ים. אבל פלוס אחד הטק עוד מעט יגמר, וזה ממש ממש טוב בשבילו. נשאר עדיין על גז אחד, מספיק יפה מאוד לפרודקשן שלו, ממשיך לבנות עובדים פה ושם. בינתיים אנחנו רואים שלולי בונה המון המון רומים, טיפה בסופליי בלוק, שזה משהו שלא אמור לקרות ברמות האלה, אבל קורה לטובים ביותר. בינתיים לולי בא להרוג פה את הרוקס כדי שיהיה לו איזשהו דרך להתקיף את השלישי, אם יתעלה את השלישית. אינג'קטים, אין כזה דבר שסטפנו מפספס אני חושב, אנרג'י נמוך יחסית אצל הקווינס שלו, אותו דבר אצל לולי שמוריד כאן כמה ספיים פרנק, כי כמעט אין לו יחידות כרגע, נראה יונץ, יש לסטפנו 14 ראוצ'ים והוא הולך להיות אגרסיבי איתם. עכשיו הבעיה זה שיכול להיות פה לינגן בעל ברגע ש לולי יקלוט את זה, אני אסתכל על המינימאפ ונעקוב לראוצ'ים האלה במקביל, למרות ש... אוקיי, יש לנו כאן לינגים להגנה. סטפנו לא פרייר יותר מאשר לינגים שמקיפים אותו. עכשיו הדברים או משהו לולי יונץ, למה סגרתי את זה? אין לו מספיק ראוצ'ים ואין לו מספיק לינגים, בואו נראה מה האגרסיביות הזאת תעשה. אוקיי, שני ספיינקרולרים האלה כן יעזרו לו בינתיים למנוע את ההתקפה, אולי שהלינגים יגיעו, סטפנו ייכנס כאן, לא יודע כמה זה החלטה נכונה. סטפנו עושה פה פוקוס פייר לספיין, הורג את הספיין הראשון, הלינגים שלו כבר כמעט כולם מתו. לולי מושך את העובדים שלו, סטפנו מנסה להרוג כמה מהם כמה שיותר, מביא עוד ראוצ'ים ושולח עוד לינגים קדימה. המצב נראה האמת לא רע ללולי, עכשיו שהלינגים נכנסים הוא מכניס אותם מלמעלה ומצליח להקיף כמה ראוצ'ים, זה עוזר לו, העובדים נמצאים החוצה גם כן, אבל שוב נראה כאילו לולי בצרות, סופליי עדיין די צמוד, אבל לא, הנה קצת רפורסמנט של ראוצ'ים של לולי, כנראה עזרו לו לשרוד פה, מתחילים לעשות קצת מייקרו, אבל הוא אחד של סטפנו עושה כל כך לא בין איזה כל כך, יש אחד של לולי יהיה מוכן, כמה לינגים נכנסים, סטפנו כנראה, כן, כמו עם הסאב היותר טוב של הקרב הזה, לא, הנה עוד כמה לינגים נכנסים. בואו נסתכל על כלכלה, כי הקרב הזה, אוקיי, הוא עדיין עונים, עדיין המון מינים באים. אוקיי, ראוצ'ים עושים כבר, לא, טוב. זה מה קורה, בואו נסתכל על הקווינס, נראה.
44, האמת די הרבה. 23, טוב, פספס אינג'קט אחד, אבל עדיין, תראו, עוד לינגים בדרך. הרבה יחידות פה, מצליח לעשות המון נשקה. שיט יפה. אוקיי, אז כאן ראינו את היתרון של פלוס אחד, מוקדם. דבר שסטפן עושה די הרבה. עדיין, הוא פשוט מצליח לייצר יותר מהריב שלו. יותר יחידות. עכשיו סוף סוף לאולי עודף אותו אחורה. וסטפן הוא יצטרך להיות טיפה הגנתי. אבל אנחנו נראה את זה קורה וזה יהיה מגניב. מגניב מאוד. עדיין אגז אחד. לא בונה דרונים באינקאם. הוא מוביל ב... לא מוביל אפילו. הפלוס אחד הזה פשוט... וואו, הפלוס אחד הזה היה כל כך קריטי. פשוט... היה להם פרודקשן פלוס מינוס אותו דבר. ללולי היה הכנסה יותר גבוהה. אבל סטפנום פשוט הצליח ליצור כמויות ענקיות של רוצ'י. גם הריב שלו. אבל פשוט יותר מדי רוצ'ים, והפלוס אחד בקרבות הראשונים ממש ממש עזר לו, ונראה כאילו הוא הולך להרוג עכשיו. מתים בלולי, הבלינגים האלה יהיו קריטים, האמת זה יהיה קרב מעניין, אם הלינגים האלה יתפוצצו על איזה בלינג אחד, זה יהיה ענק. הבלינגים מתפצלים פה, הרוצ'ים נכנסים לפוזיציה, הבלינגים מתפצלים! סטפנו, איבד המון המון בלינגים, אבל עדיין אין פה מספיק בוצ'ים של לולי, וכנראה שהמשחק הזה ייגמר בקרוב מאוד. אין מה להגיד, חיה של מקו. האמת שהסטיטו זה עם אורצ'ים יוצא לא הכי טוב, אבל יש לנו כמה לינגים שבאים שיוב יעזרו לו מאוד, דווקא אין כאילו לא להצליח להחזיק, אבל עכשיו הוא כבר זרק יותר מדי עובדים. סטפנו השלושים ושמול 20 ושלושה שלו. וכן, מה למדנו? פלוס אחד לאורצ'ים, ממש חשוב. אני פשוט לא רואה דרך שבא לו לנצח את המשחק הזה. אז אני די מספיד אותו כבר, אני מצטער. אני באמת לא רואה דרך שהוא ינצח את המשחק הזה. אין לו פה מספיק יחידות בשביל להרוג את סטפנו בקרוב. לא יודע, הוא האמת, עם 16 לינגים, כנראה שהקדמתי את המוות שלו. אבל כן, הנה סטפנו מוכר פה עם 3 ספיין קרולרים. ומספיק רוג'ים כדי להגן. וכנראה שזאת תהיה המתקפה האחרונה שלא הוא לי הלינגים שלו מגיעים בנפרד, ספיינקול אחד פה בחוד וזה כנראה מספיק, ואחר מספיק ויהיה לנו כאן גיטי כל שנייה ו-3-0 לסטפנו. אין מה להגיד, שפיץ. עכשיו מה שלמדנו בזיוויזי, קודם כל שאתה יכול לקפוץ לרוצ'ים ולא למות לבינגים, שזה משהו שהאמת חלקנו ידענו קודם, אבל עדיין, יפה מאוד. ושפלוס אחד זה מאוד מאוד חשוב, ושאפשר להישאר על גז אחד ולבנות ממש ממש הרבה רוצ'ים ולנצח את היריב שלך. מקווה שכל הסדרה הזאת עזרה לכם שוב, מה שחשוב זה, קודם כל תודה לספונסרים שיש פה, ולנום גיימינג מעל כולה. אין מה להגיד, אבל... מה שרציתי להגיד, הפורמט הזה של, לא יודע, אולי נקרא לזה Dancing with the Stars, או משהו כזה, גבינה עם כוכבים, קוטג', לא יודע, שבו אתם נותנים לי שם של שחקן שאתם רוצים, אולי נעשה איזשהו סקר או משהו כזה, תרע נופרות או סוזרק, ונעשה עליו איזשהו פוקוס, ואולי אני אביא איזה שחקן בגזע שלו, או מישהו חכם, שיעזור לי להגיד עליו דברים חכמים, ונלמד ממנו. מקווה שאתם אוהבים את הרעיון, תגיבו בבקשה לפוסט בזה בזרגלינג, ונראה אתכם, נשים שנייה את המסך של הספונסרים שלי כי זה מגניב, נחזור אליי ולהתראות חבר'ה, יום טוב.